הם הביאו גם מתנה. סודות מאחורי הקלעים. נעשה ארוחת צהריים. איך אני מרוויחה? אני לא יודעת אם זה יפני. שלום, מיכל ואופר, מה קורה? זה ממש כיף ששוב מפגשים. אני מנהלת את השיווק של יוטיוב בישראל, והיום נקדיש את המפגש שלנו ליוטיוב שורטס, שזה מוצר ליצירת סרטונים קצרים ביוטיוב. טוב, היי, ואיזה כיף שהצטרפתם אליי, בדיוק הפגישה הסתיימה. זה היה פגישה של יוטיוב שיש כזה פעם בחודש, וזה לא בזום, זה בגוגל מיט. יצא לכם פעם לעשות בגוגל מיט? איפה בדרך כלל למדתם בבית ספר? בזום, נכון? אז הפגישה הזאת הייתה ליוטיוב שורטס, שעכשיו יש כזה אפשרות של טיק טוק בתוך היוטיוב. אם יצא לכם לראות, העליתי כבר לערוץ הראשי שלי. זה מגניב, זה ממש מזכיר טיק טוק, רק שיש הרבה יותר אופציות, אז הם לימדו אותנו כזה מה מומי, איך עושים את זה. אהבתי ממש את השם שהם נתנו לזה, כאילו שורטס, שזה כאילו סרטון קצר, וכן, מה, הם היו קוראים לזה טיק טוק? זה לבת זכויות יוצרים. הם הביאו גם מתנה. תמיד לפני פגישה, אם אתם זוכרים, אז הם מביאים כזאת מתנה קטנה חמודה. האמת שעוד לא פתחתי אותה, רשום כאן שורטס. באמת, אני חייבת להגיד, אני יודעת שיוטיוב לא רואים את זה, אבל כיף להיות יוצרת תוכן בפלטפורמה שלכם, באמת. אם יש משהו שאני הכי נהנית בו, זה ביוטיוב. מכל הרשתות שיש, באמת להיות יוטיוברית זה משהו שאני הכי אוהבת לעשות. לא יודע, יוטיוב זה המקום שלי, אני מרגישה כמו בבית. תודה ליוטיוב, רשום כאן The Shorter Side of YouTube. יענו הצד הקצר של יוטיוב, כי זה סרטונים כזה של 15 שניות, דקה. וכאן מאחורה הם רשמו על הפגישה שממש עכשיו עשינו. בוא נראה מה יש כאן. אופה, בגדים. או, איזה חמוד זה. זה גם איכותי כזה. הבנתי. כאילו בגלל שזה פגישה על השורטס, אז הם הביאו לנו שורטס. איזה גאוני זה, וואו, אהבתי את המשחק מילים הזה. בגלל זה הם שאלו מה המידה שלי. לקחתי במידה לארג'. יש כאן את הסימן של השורטס. ויש גם כיסים שזה מעולה. וגם מאחורה יש כיס. האמת שאני בדיוק עם מכנסיים שחורים קצרים, אז בוא נחליף. טוב, זה יושב עליי מעולה, אני ממש אוהבת את זה. ועכשיו אני אהיה כזה רגשנית. אבל כמו שאני אוהבת את יוטיוב, אני גם מאוד אוהבת לייצר לכם תחתונים בתילום. לא מצליחה לדבר. סרטונים, לא תחתונים, אני אוהבת לייצר לכם סרטונים ואני אוהבת אתכם, כאילו באמת אתם כפרה עליכם איך שאתם מפרגנים ותומכים וכל תגובה שלכם עושה לי את היום, אני לא מגזימה, זה באמת מלבב, די, אני לא מצליחה לדבר, זה מעצבן אותי, זה מחמם לי את הלב. למה? וואי, מה יש לי היום? אני לא יודעת. אני מתנצלת על החוסר יכולת... החוסר יכולת שלי לדבר היום. שתבינו שבדרך כלל שאני טועה באיך שאני מדברת, אני פשוט אומרת את אותו משפט שוב, כדי שיצא טוב. אבל הפעם, די, אין לי כוח. אני רוצה שתראו את כל הפדיחות שקורות בוולוגים. לא רק בסרטונים קורה שאני חוזרת על אותו משפט, גם בוולוגים יש פעמים שאני אומרת את אותו משפט כמה פעמים כי אני אומרת אותו לא טוב. נגיד, כמו עכשיו, שראיתם כמה שפיקששתי. שתדעו שלפעמים אני חוזרת על עצמי כי אני שונאת את איך שיצא לי המשפט. קצת סודות מאחורי הקלעים. אז הדבר הבא לא מעניין שאני הולכת לעשות היום, זה פשוט לערוך לכם ולוג, אז ניפגש בעוד 100 שנה, כי זה לוקח הרבה זמן. שעה עכשיו 12:15, בוא נראה כמה זמן ייקח לי. זה לא הולך להיות פשוט, אמרתי. אל תגידו שלא, בוא נראה אם אתם יודעים. של איזו סדרה השיר הזה? אם יש משהו שאני הכי אוהבת בעולם זה לערוך מכורה לעריכה. בקטע שיש פעמים שיותר קל, לא קל, לא, זה לא, כן, אולי לפעמים קל. יש פעמים שאני יותר אוהבת, הנה אתם רואים, אני חוזרת על אותו משפט כי אני לא מצליחה לומר את זה טוב. אני נפלתי היום על יום שהמילים שלי מתבלבלות.
מתנצלת מראש. תגידו לי אם זה בסדר שאני לא עורכת את זה ומשאירה לכם את הפשלות. קיצר, יש פעמים שאני יותר אוהבת לערוך מאשר לצלם. בדרך כלל אם אני עורכת ולוג אני לא אוהבת באותו יום גם לצלם, אבל הפעם אמרתי נחרוג ממנהגי, אז אני גם אערוך וגם אצלם ולוג, כמו בוולוגמס שהייתי צריכה בבוקר לערוך ואחרי זה ישר להתחיל ולוג חדש. אני אפילו לא יודעת על מה הוולוג הזה הולך להיות. כאילו, אין לי איזה רעיון מגניב לעשות היום חוץ מלהיות על המחשב. נגיד, עכשיו אני מודה שיותר בא לי לערוך מאשר לצלם, אז אני אפסיק להתראות, ניפגש עוד כמה שניות, או יותר נכון שנייה. נגמר הגז, אז אני מכינה פסטה במכונה הזאת ששכחתי את השם שלה. אם אתם זוכרים, תגידו לי. נעשה ארוחת צהריים. עכשיו רואה נטפליקס, אם השלט יעבוד לי. על המזל שלי, הסוללות בשלט לא עובדות. זה נתקע. אני אראה עכשיו יוטיוב. למה שאני אראה בפלאפון כשאני יכולה לראות את זה במחשב, בטלוויזיה? יש אפשרות כזאת? לא יודעת אם אתם מכירים. אתם לוחצים כאילו ביוטיוב, שזה כאילו מעבירים את זה לטלוויזיה. אופה! ואז זה נפתח לכם! ואז אתם יכולים לראות יוטיוב בטלוויזיה. יש פעמים אפילו שאני שמה את עצמי רק כדי לראות איך אני נראית בטלוויזיה, כי זה ממש מגניב. החלכתי את הבגדים החדשים! כאילו, לא חדשים, אבל בדיוק עברו כביסה. וואי, אני תמיד מאכילה גם את הבגדים שלי. סיימתי לערוך את הוולוג, השעה כבר 5:15. כן, הרבה זמן, ככה זה. אבל תוך כדי גם עשיתי הפסקות קצרות. עכשיו מה שנשאר לי זה לעשות טאמבנייל, שאת זה אני עושה בפלאפון שלי. כאילו, אתם יודעים, התמונה הממוזערת של הוולוג. ופשוט להעלות את הוולוג. מחר הוא עולה, אתם כבר ראיתם אותו. כנראה, לא בטוח. אם לא ראיתם, אני אשים לכם קישור לוולוג הקודם. סופר טעים, נגיד את זה ככה. אז אני אתזמן אותו, ואני מרגישה שכל היום ישבתי על הכיסא. ככה זה בדרך כלל כשאני עובדת מהבית. אני יושבת על התחת כל היום, כי אני פשוט על המחשב כל הזמן. אגב, שתבינו כמה קאטים יש כאן. אתם רואים את כל החתיכות האלה, כל החלקים האלה? כל זה קאטים, מוזיקה, תמונות, עניינים. בוא נגיד שהעריכה זה נראה כמו סמטוחה אחת גדולה. אגב, נזכרתי שהבאתי למחשב שלי, ועוד לא פתחתי את זה, את הסטנד הזה, שהוא בעצם למחשב נייד. הרבה מכם אמרתם לי שאני צריכה סטנד למחשב, בגלל שאתם יודעים, כאילו הוא מתחמם מלמטה וזה לא טוב, זה יכול להרוס את המחשב. אז הסטנד הזה אמור לקרר את המחשב, וגם ממה שראיתי פה זה עושה תאורה מגניבה, אז אמרתי יאללה, בוא ניתן למחשב שלי קצת פינוק. קוראים לזה נוטבוק קולינג פד, זה מאתר גאדג'ט שופ. אני תמיד קוראת את הקופסה ולא בא לי לקרוא אותה. בבקשה שזה לא קורה רק לי. וואו, בוא נדבר על איך שאני פותחת קורנפלקס. אני תמיד כאילו את הלמעלה, אני הורסת. אני מקווה שזה יעשה טוב למחשב. קול. יש גם קבל, נראה לי בשביל התאורה. תשב מלך שלי. זה לא נופל. וואי, זה מרגיש לי ממש גבוה ככה. יו, זה הרבה יותר נוח גם ככה להקליד. טוב, נראה לי אני אוריד את הרמה. אני אשים לכם קישור למי שרוצה. מאחורה אני בעצם מכניסה את הקבל. אגב, יש לי את הדבר הזה, זה מאלי אקספרס, נראה לי קוראים לזה מתאם, כאילו למחשב, בעצם אתם מחברים אותו, ואז יש לכם אפשרות של כל מיני חיבורים, גם USB, גם כרטיס זיכרון, זה ממש מגניב. במחשב, כמו שאתם רואים, יש רק חיבורים כאלה, והייתי צריכה כל מיני חיבורים. אופה. אני יכולה לחבר את זה שמתחבר פה לסטנד, למחשב שלי, ואולי זה יעבוד. אמן וכן. כן! אני מרגישה ככה כמו גיימרית. זה עושה תאורה כחולה, זה עושה כזה עברור קריר, אבל די חלש, זה לא חזק. כאן בעצם אני יכולה לשים את המחשב כדי שלא ייפול. כאן יש כל מיני דרגות של איזה שלב בא לי, ממש גבוה, ממש נמוך. ויש כאן כפתורים של התאורה, שזה פשוט מחבב ומדליק. מה שכן, זה עושה רעש המעברר. זה לא רעש חזק, אבל עדיין זה קצת מעצבן. רגע.
אתה מצולם. היי. אני סיימתי לעצב את הטאמבנייל, ותגיד לי, איך זה? מושמוש. מושמוש. האמת שממש אהבתי איך שיצא. נכון יפה? חמוד? תראו את הדבר המגניב של ניקיטה. אני כזה, מה זה? שלט לטלוויזיה, לא? מסתבר שזה מחובר לפלאפון. מאיפה זה? אליקספרס. כמובן. או, עכשיו הוא יהיה עוד יותר מכור. אני מקווה שבמציאות אתה לא נוהג ככה. אל תדאגו, במציאות הוא נוהג כמו שצריך. אני לא חושבת שאני אספיק את כל הדברים שרציתי לעשות היום, אבל זה בסדר. אני בן אדם אחד, אני בן אדם בסופו של דבר. אל תחסו על עצמכם אם לא הספקתם הכל. בטודוליסט שלכם, או סתם במה שבא לכם לעשות. כאילו, תיתנו לעצמכם גם לנוח ולנשום. זה בסדר לא להיות וונדר וומן. מקסימום אני אמשיך מחר. עכשיו מה שאני צריכה לעשות זה בעצם הדבר שהכי משעמם אותי, אבל חייב לעשות את זה כי זה סופר חשוב, וזה מס הכנסה. איזה כיף. אז האמת שאני לא עושה את זה לבד כי אני לא מבינה בדברים האלה. יש לי רואה חשבון והוא עוזר לי עם זה. אני פשוט צריכה להביא לו את כל ההוצאות וההכנסות שלי כל חודש, אז אני צריכה לשלוח לו את של חודשים יולי ואוגוסט. לבריאות. אגב, אם זה יעניין אתכם לשמוע על כל העולם הזה היותר כלכלי בלהיות יוטיוברית, כאילו גם על איך אני מרוויחה, כל העניין של רואי חשבון, מס הכנסה, הוצאות, הכנסות, כל הדברים היותר מתמטיים, אתם יודעים, מספרים, שזה החלק הסנוע עליי, אבל אם בא לכם לשמוע יותר ולדעת באמת איך אני מנהלת את הכל, אז תכתבו לי, אין לי בעיה לפתוח את זה איתכם. אתם יודעים, אני אוהבת לשתף איתכם. פשוט אני אף פעם לא חשבתי שזה יעניין אתכם. טוב, אני סיימתי, ועכשיו ננסה דברים מוזרים. שלא ניסינו. מה זה? אין לי מושג, לא רשום כאן בעברית בכלל. זה נראה כמו עוגיה, אני לא יודעת אם זה יפני. והצוט הזה של סושי, זה עוגיה, לדעתי זה מלוח. זה לא עוגיה, זה סוג של ביסקוויט כזה, לא ביסקוויט. קרקר? כן, בדיוק. זה לא קרקר, זה משהו פריח כזה. כן. אתה יודע מה זה מזכיר לי? מה? פרחית. יש בזה משהו, כן, זה מזכיר פרחית. ממש המרקם והחוסר טעם. זה מלוח, נחמד כזה. כן, זה גם כזה קריספי כמו פרחית. עצות לגמרי מוסיפות. נראה לי עם גבינה זה יהיה יותר טעים. לא אהבתי על זה. מ-1 עד 10? 6. 5. ועוד הוא לא אוהב סושי. בסדר. לא, פה דווקא לא מרגישים שזה עצות. לא מרגישים כלום חוץ מזה שזה מלוח. הדבר הבא זה אצבעות ביסקוויט בציפוי שוקולד לבן. ממש כמו 6:45. תכלס. יש לי הרגשה שאני לא אעוף על זה, כי זה שוקולד לבן ואני לא מתה על זה. לכו תדעו. לחיים. זה כזה סוג של עוגיה. לא רע. שוקולד. כן, אהבתי דווקא. אני אתן לזה 7. 6:45. אם נהניתם מהוולוג, אתם מוזמנים להירשם לערוץ, להפעיל פעמון ולעשות לייק, לרשום בתגובות, כמובן רק אם הגעתם עד לכאן. make it better. כן, זה באנגלית. תעשו את זה יותר טוב? שזה התרגום של החולצה. אם אנחנו נשכח מה אמרנו להם להגיב, אנחנו נחשוב שהם יורדים עלינו, הבנת? נכון. ואז אני כזה אקרא את התגובות, למה אנשים רשומים לי תעשו את זה יותר טוב? הם חושבים שהוולוגים שלי גרועים? אני לא מבינה. אז מיכל של העתיד, תזכרי מה את אמרת להם להגיב. ותעשי יותר טוב. כן, תמיד תנסו להיות יותר טובים, כאילו, תמיד אי אפשר להיות הכי טובים, אבל כן, אוקיי. בסדר, הבנת. אז שיהיה לכם יום נפלא ואל תשכחו למצמץ. לחייך. לחייך מעולה, מושלם. ביי!